לפני כמה שעות הודיעו על כך שצריך לרכוש ניילונים ומים מינרלים כי המלחמה בדרך. מצד שני, קפה הבימה, תל אביב, פורים, תחרות כפילים. אף אחד לא ממש מוטרד. יצא לנו לראות כיצד סלבריטאי ישראל מתכוננים למלחמה. אין לך גפורים. צביקה, תביא אותם איזה שיר קטן. תשמע, אני יכול לומר לך, אולי לא בשיר, אולי די בדקלום, שגאון, זה היה בסוף הקיץ, שאני ראיתי אותך בפעם האחרונה. האוויר היה חמים, אתה רכבת על אופניים, לך היה מבט תמים. מה קורה? מה שלומך? סבבה, יצא לך די יפה. מה? התחפושת? למה לא התחפשת לדני רוב? לא, אני קצת, אני לא שרירי ומצחיק כמוהו. יצא לך די דומה. מה? התחפושת. היום בשעה 8:30 אמרו לקנות ניילונים, מים מינרלים. יאללה, מלחמה על ה-אמ שלי. רגע לפני שיצאתי מהבית פתחתי את בקבוק המים המינרלים האחרון שלי. אני מוכנה. ואת הולכת להיות אם בישראל, איפה האחריות? את ארוחה? לא. אבל אני אקנה אולי מחר ניילונים קצת, שיהיה בבית. בין כולם, גם מירי בועדנה. תגידי, מה קרה עם התוכנית עם רן תלם? למה זה לא עלה? משום שהקטנתי את החזה בחזרה, והם לא אהבו את הלוק החדש. יפה, יפה. אם היית בא לכאן בלי משקפי שמש, זה היה שוס היסטרי. צביקה פיקה אמיתי, בלי מסכות. עיניים ירוקות. עיניים ירוקות, יפות. הורידתם משקפיים בשבילנו. בואו נרכוש. אבל את יודעים, האוכלוסייה, לא... בוא נגיד שטוב שאנחנו פה. לא, האמת שלא טוב שאנחנו פה, אנחנו רוצים להיות בבית. אנחנו תכננו להבריז. כן, אבל אתם יודעים, אנחנו מרימים פה את הרף באיזשהו מובן. באתי, השקעתי, די השפעתי את עצמי, בכדי לגלות שאף אחד מהמוזמנים כאן, מהסלבריטאים, לא יתחפש. מי יודע, כנראה שלהיות סלבריטאי זה סוג של תחפושת.